רואה, טעות כזאת. אתה מכניס את זה לפה. לועס. ביסים קטנים אבל. לא, מכניס את הכל ככה לפה. אבל את זה אני לא יכול לאכול. עם עד הזה. אני לא יכול לאכול את זה. מה? עד הזה. נותן ביס. נו. ב10 דקות, אתה לא מכניס כלום לפה. מים. כלום. יאללה. יאללה, יאללה, תשאיר לי את הטלפון. הנה, דלת, אני הולך לרוץ מיד לשירותים. לא, אין, אתה לא יוצא מהחדר הזה. יאללה, גזגז. וואי, אני מרגיש את השריפה בעיניים. רגע, חתיכה קטנה, לראות... לא, אין קטנה, אין, לא, טוב, אין קטנה, הכל. הכל. תראה אותו, נבלה. יאללה, בביס. ימי טעמי. לא, הכל. הכל. וואו. נראה לי בכלל חריף. אין מצב. וואי. הכל. וואי, כבר זה חריף לי, אין לא, מצב. אסור. ההתערות בטלה, לכי מפה. אתה חייב לי 100 שקל, כן? הפסדת. לא, זה מה אתה זה או לא? אני או אתה, זה לא אני ובך גם. מה זה? איזה וואו, תרבות אותי? יש לי אסתמה, אחי, את תקבל. וואי. וואו. בוא שורף לי הגרון. מה זה, מה? יאללה, סגור את זה, תמיר. לא ממש שככה הפסדת. וואו. תמיר, תביא רגע. יאללה, איזה זוועה. איזה חריף זה משה? משה זה חריף. אכלתי את זה ביום הכיפור, אני אומר לך, התחלתי להזיע, להתפשט בבית, התחלתי לרוץ, אני אומר לך... כן, זה לא שאני זה מזיע? אין חריף. די, נו. וואי, חי לי בפה. אני חייב מים. איך אתה מפה רגע?